ערב טוב, בעוד כ-24 שעות יחל העוצר הלילי בעשרות ערים ברחבי ישראל. עוצר שייכנס לתוקפו כ-4 חודשים לאחר סיום הסגר שבלם את התפשטות נגיף הקורונה בגל הראשון. כעת אנחנו במשדר מיוחד זמן קצר לפני שראש הממשלה ימסור את ההצהרה בפני התקשורת מבסיס פיקוד העורף ברמלה, שם סיים ביקור לפני זמן קצר. כמובן אנחנו נביא את הדברים של ראש הממשלה ממש ברגע שיחלו. וכעת אנחנו רוצים לעבור על קו הטלפון לכתב הבריאות של מקור ראשון, יאיר קראוס. יאיר, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז היום היה קבינט הקורונה, קבינט שאפשר להגדיר אותו לעומתי לנגיף הקורונה. כן, היום בעצם דיונים, הקבינט הקורונה עצמו עוד לא התיישב היום, עוד לא התכנס היום. ועדת הקורונה, בראשות יפעת שאשא ביטון, סליחה, כן. כן, הקבינט הקורונה אמור להתכנס רק מאוחר יותר, כאשר תגובש הרשימה הסופית של השמות של אותם ערים שאמורות להיות אדומות. אנחנו לאורך כל היום גם מתמודדים למסעות כיבוש מכבש לחצים מצד הרשויות כדי להתחמק מההגדרה האדומה ומהסגר הלילי, שזה כזכור האופציה הכי קלה ומקלה שבאים בחרה הממשלה כדי להתמודד עם גל התחלואה. אבל ועדת הקורונה הייתה היום סיפקה הצגה מאוד לא שגרתית, בואי נאמר, כאשר יומיים אחרי שכ-120 פרופסורים מהאקדמיה מוציאים מכתב עמדה שבו הם מצדדים נגד מהלכי הסגר. הם קוראים כי הממשלה צריכה להסיק את הסגר, להסיק את ההגנה מהקורונה, להסיק את חובת המסכות וההתקהלויות. ובעצם היום הם מגיעים לוועדת הקורונה בכנסת ומדברים על מה שמשמיעים את הטענות שלהם, כאשר בין לבין לטענות של אין מגפה וכדומה, או שהאירוע לא כצעקתה ולא נצפה עוד הרוגים, עוד תמותה נרחבת, וצריך לאמץ את המודל השוודי. יאיר, אנחנו היום ראינו שורה של פרשנים, רובם עם תארים בעולם הרפואה, שכמעט כולם פשוט מתכחשים לכך שנגיף הקורונה מסוכן. אלה אנשים שיפעת שאשא ביטון בחרה להביא לוועדה שלה שוב פעם. האם מדובר כאן באיזושהי אג'נדה ברורה? אני חושב שהיא לא אג'נדה של יפעת שאשא ביטון. יפעת שאשא ביטון, האג'נדה שלה זה להבין מה עומד מאחורי המספרים. אותם אנשים שהגיעו הם לאו דווקא מעולם הרפואה, הם פרופסורים, מתמטיקאים, ביולוגים כאלו ואחרים, שלא מגיעים דווקא מהפרקטיקה של הפנדמיה, של המגפות, אבל הם בעצם הם טוענים שצריך לאמץ מודל שוודי, מודל שמתעלם אולי או לא מתייחס לקורונה. כמה נפטרים היו בשוודיה כידוע לך? היו 16,000 נפטרים. 16,000 נפטרים. כששוודיה זו מדינה מאוד מאוד דומה בסדר הגודל של האזרחים של ישראל, אבל היא מדינה מאוד מאוד שונה. זאת אומרת, אנשים שם הרבה יותר גרים בכפם, הריחוק החברתי הוא מובנה ב-DNA של החברה. זאת אומרת, יש הבדל מאוד מאוד גדול בין החברה הישראלית החמה והחוגגת, בוא נאמר ככה, כפיים, לבין החברה השוודית המאוד מאוד מאופקת. יפעת שאשא ביטון, אני חושב שהיא לא באה לקלל, היא באה לברך, אבל אולי קצת מקלל, כי האירוע הזה הפך להיות באמת במה לאותם אלו שמכחישים וטוענים שמדינת ישראל... יאיר, לאן למעשה, להערכתך, מדינת ישראל הולכת? הזינוק של 30 חולים קשים, בד בבד לא היה זינוק גדול של נפטרים. האם זה אומר לא עלינו שבעוד שבועיים, שלושה, תהיה זינוק גם בנפטרים? תשמע, זו שאלה מאוד לא נעימה, כי יש לי תשובה אחת שאני די משוכנע בה. לפחות עם הניסיון שלי ומה שאני לומד, אנחנו הולכים לקטסטרופה. אני לא רואה כיצד אנחנו מצליחים לצאת מזה. תוכל להסביר לנו ולצופים? אין היום שום יכולת הנהגה, לא משמאל, לא מימין, לא במערכת הבריאות, שמסוגלת לנווט את הספינה הזאת בצורה שבה הציבור יקשיב ויענה לה. עד שלא נראה כאן לוויות המוניות, לא נקשיב ולא נשמע להוראות. גם בחברה הערבית, החתונות המוניות והתחושות של הנגד, גם בחברה החרדית, שנשמענו בימים האחרונים את הזמירות נגד או את החלטות של מקבל החלטות, נגד רוני גמזו, גם המערכת הפוליטית, שכולה בוקה ומבולקה, לא מסוגלים להעביר החלטה אחת נכונה, או החלטה אחת אפילו לא נכונה. פשוט הם מתבוססים בדם של עצמם, ואני חושב שאת המחיר אנחנו נשלם בדם ובדם. מה השלכות הרפואיות? בסופו של דבר, כל הכאוס הפוליטי הזה, יש לו גם השלכות, הלכה למעשה, בחולים, נדבקים, נפטרים, מונשמים. מה לפי התחזיות הרפואיות צפוי למדינת ישראל בשבועות הקרובים? אתה יודע מה, אני חושב שנכון, אנחנו, אם יש משהו שלמדנו מהקורונה, זה להיות חכמים ולא לנקוב יותר במספר של מתים. אתה יודע, זה גם מפוזיציה הבאה וגם נגד המהלכים, שמענו את פרופסור מייקל לויט, מאותם 120 החוזמים שרק במרץ אמר שאם יהיו יותר מעשרה נפטרים, הוא יהיה מופתע, מאוד מאוד מופתע, הוא גדיר את זה כך, בוודאי שעברנו את עשרה נפטרים מקורונה. אבל אני חושב שמצד שני גם שמענו את התחזיות האימים, שמדברות על כך אפילו על 100,000 הרוגים. כך שאני חושב
לא נכון לבוא ולנקוף בנקוט במספרים, כי אחר כך זה מגיע אלינו בתנועת מטוטלת, ואנחנו מתבזים כשאנחנו לא צועקים במספרים. לכן אני חושב שנכון לומר, תראו מה קורה בעולם, תראו מה קורה בניו יורק, תראו מה קורה במקומות אחרים, ואסור לנו להגיע למקומות האלה. כרגע נראה שישראל הופכת לימנו, ובגל הראשון תמיד אמרו שכולם לומדים מישראל איך לנהוג, אני חושב שללא ספק עכשיו כולם לומדים ישראל איך לא לנהוג. יאיר, היום חבר הכנסת אביגדור ליברמן, יושב ראש סיעת ישראל ביתנו, קרא שלא להקשיב להוראות הממשלה ועל הציבור להתנהג כפי שהוא מבין לנכון. תשאר איתנו, בוא נצפה בדברים שהוא אמר. נתניהו הקריף את בריאות הציבור על מזבח שמירת הקואליציה שלו. ולכן כל ההחלטות שמתקבלות הן החלטות בלתי חוקיות בעליל. אני מציע לציבור להתנהל לא בהתאם להנחיות ממשלה, אלא בהתאם לשכל הישר. יתרה מזאת, אני קורא לשלטון המקומי לקחת אחריות, למנות פרויקטור משלו ולנהל את המשבר לבד. הממשלה נכשלה כישלון חרוץ. בסופו של דבר, מי שנמצא בחזית, מי שניצב מול הציבור יום-יום, אלו ראשי הערים. הממשלה איבדה את אמון הציבור והיא לא ראויה לו. יאיר, תגובות זוהמות עד כל הדברים החמורים הללו. תשמע, קראתי את הפושים באתרי החדשות, קראתי את הדיווחים, אני חושב שזו הפעם הראשונה ששמעתי את האמירות של ליברמן בקולו, ואלל, אני חותם על זה בשתי ידיים. הוא צודק לחלוטין. הוא צודק לחלוטין. לחלוטין. הוא לא קורא למרי, הוא לא קורא להתעלם מהקורונה. בעצם הוא אומר, חברים, תתפסו שכל, למרות שהממשלה החליטה על סגר לילי, איזשהו פתרון פוליטי מצ'וקמק, אני דווקא מבין השורה שלי בומן, אני חושב שהוא בפירוש אומר, חברים, אתם רוצים לשמור על החיים שלכם, אתם רוצים להיזהר מפני המגיפה, להישמר מפניה, אל תקשיבו להנחיות של הסגר, לא סגר, תשמרו ותעשו את המקסימום. אבל לא חושב בכלל שהוא התכוון לומר כפי שהוא אמר את הדברים, זה יותר דומה למה שבזמנו אמר יאיר לפיד, למעשה לא להקשיב להנחיות שהציבור מקבל אותם, גם את ההנחיות הפחות שאוהבים וגם את ההנחיות שיותר אוהבים, בסופו של דבר משתמע מדבריו שהוא קורא פשוט לסרב לדברים. נתקע השיחה? אוקיי, יאיר. אז כן, בעוד זמן קצר אנחנו כמובן נביא את הדברים שראש הממשלה יישא בבסיס פיקוד העורף ברמלה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ממש קצרה, מיד לאחריה ראש הממשלה בשידור חי בהצהרה לתקשורת. יישארו עמנו. תודה רבה שחזרתם אלינו. מיד ראש הממשלה בנימין נתניהו בבסיס פיקוד העורף ברמלה צפוי למסור הצהרה לתקשורת בשידור חי. ברקע הנתונים הקשים שפורסמו הבוקר, מספר הנדבקים חצה שוב את רף ה-2,000, מתוך סך הכל 18,000 בדיקות שהיו, עם אחוז נדבקים חיובי של 12.3. יתרה מכך, גם זינוק בחולים הקשים שהתגלו ביותר מ-30 רק ביממה שחלפה. יתרה מכך, היום חבר הכנסת ליברמן גם הפציר בציבור שלא להישמע להנחיות של הממשלה ולפעול קראות עיניהם בכל הנוגע להתגוננות נגיף הקורונה. זאת הוא אומר זמן קצר לאחר שגם משרד הבריאות וגם ראש הממשלה קראו דברים, ומיד מתחילה מסיבת העיתונאים. בואו נקשיב לדבריו של ראש הממשלה. שלום לכם. אנחנו עובדים כל הזמן על שני צירים, הבריאות והכלכלה. היום הכרתי כאן יחד עם שר הביטחון בפרויקט הקיטוע. אני מאוד מתרשם שיתוף הפעולה. משרד הבריאות, משרד הביטחון, משרד ראש הממשלה עובדים יחד, מתקדמים, יוצרים לדעתי מערך שיהיה אולי הטוב מסוגו בעולם לצורך קיטוע המחלה, זה דבר חיוני. במקביל בכלכלה, מחר אנחנו נביא לממשלה
תוספת תקציב של 11 מיליארד שקל כדי לעזור לעסקים בישראל, לאזרחי ישראל, לכלכלה בישראל, לחברה בישראל. כלומר, אנחנו עובדים כל הזמן בשני צירים, מתחילת המגפה הבינלאומית הזאת, בשני צירים, על הבריאות והכלכלה. הבריאות, המטרה שלנו הייתה קודם כל להביא תמותה נמוכה וכמה שפחות חולים קשים. בכלכלה הכוונה הייתה לפגוע כמה ש... למנוע את ההתכווצות של המשק ככל שניתן. עכשיו, בבריאות היינו כמעט המדינה הראשונה שסגרה את השמיים, את הגבולות, צמצמה את המשק, וכתוצאה מזה באמת יש לנו תמותה יחסית נמוכה, חבל על כל, כואב הלב, על כל אחד שנפטר, אבל תמותה יחסית נמוכה למדינות מקבילות בגודלן לנו, הבדל גדול מאוד, וגם רמת תחלואה קשה נמוכה יחסית, ועד לאחרונה לפחות יציבה. בכלכלה, בעוד שבבריאות היינו מן הראשונים שסגרנו, בכלכלה היינו מן הראשונים, אם לא הראשונים, שפתחנו, ופתחנו הרבה. והתוצאה הכלכלית של זה נמדדת, היא מדידה לאורך גבולות. יש קשיים בכלכלה, כולנו מבינים את זה, אבל אפשר למדוד ולומר בוודאות שכלכלת ישראל התכווצה חצי מהכיווץ של כלכלות אירופה. זה אנחנו יודעים. אנחנו הבאנו מענקים, הבאנו תוכניות סיוע, הערכת אבטלה וחלט, ויהיו עוד דברים כפי שאמרתי. אבל אני רוצה להבהיר שלא לעולם חוסן. כלומר, אנחנו נמצאים ברמת תחלואה גבוהה, וייתכן מאוד שאנחנו גם נמצאים ברמת עליית התחלואה בקצב מוגבר. ואם הדבר הזה, והדבר הזה קורה אגב לא רק בארץ, אלא בכל מקום, כולל באירופה ובארצות הברית, במקום שפתחו את ההגבלות, התחילה העלייה מהירה, כי זה הדרך שבה הנגיף פועל. המספרים עולים כי לא לובשים מסכות, ויש הרבה התקהלויות מסוכנות, וזה חייב להיפסק. עכשיו, המומחים חוששים קודם כל מזינוק פתאומי במספר החולים הקשים ובמספר המתים. זה מה שיכול לקרות עם עלייה מהירה מאוד, עלייה גומטית, מה שלא קרה עד לרגע זה. אבל זה יכול להיות. ויש גם דאגה נוספת שוודאי תשמעו מפרופסור גמזו, וזה שאלת השחיקה, אני לא רוצה להגיד קריסה, של צוותים רפואיים שכל הזמן מקבלים עוד חולים, צריכים לטפל בהם ולהוציא אותם מהמחלקות כדי לפנות מקום לחולים חדשים. יש גם מצב של שחיקה של המערכת. ובכן, מובן שאנחנו רוצים להימנע, או לפחות לדחות סגר כללי, ואנחנו למעשה עושים את זה כבר חודשים. ומקבלים את התמורה הכלכלית. אבל החלטנו, לאור המצב של התחלואה הגבוהה, החלטנו עכשיו לנקוט צעד לבלימה, סגר על 40 ערים אדומות, זה 10 ערים שהצטרפו ביממה האחרונה, ולפי החוק חייבים גם לשמוע אותם, להיוועץ איתם, עם כל אחד ואחד, לעשות לו שימוע והיוועצות, ולכן היה צורך בעוד 24 שעות כדי להשלים את המהלך הזה. בהמשך השבוע אנחנו נתכנס, קבינט הקורונה, נקבל עוד החלטות חשובות, להכין את מדינת ישראל, כדי שנוכל להתמודד באמת עם אתגרי הבריאות והכלכלה. אני יודע שההחלטות הללו כרוכות במחירים כלכליים ואישיים לא פשוטים, ואנחנו ניתן לכך פתרונות. ואני רוצה להגיד משהו נוסף. לצערי, פוליטיקאים מנצלים את המגפה לצרכים פוליטיים, וקוראים לאי-ציות להנחיות משרד הבריאות, וגם לאי-ציות למשטרה. וזה אנרכיה. ואני שלחתי עכשיו מכתב לראשי האופוזיציה, ואמרתי להם, גלו אחריות, תפסיקו עם זה. אל תביאו את המדינה לאנרכיה. אנרכיה תביא להרבה מאוד, הרבה מאוד חולים קשים, ולצערי גם הרבה מאוד אנשים שימותו. לכן אני אומר לכם, גלו אחריות, תפסיקו עם ההתנהגות הבלתי הולמת הזאת והמסוכנת הזאת. וזו גם לא מנהיגות. מנהיגות זה לקבל את ההחלטות הקשות והמורכבות. לפעמים גם מורכבות מאוד, אבל הנכונות. ואני חושב שאנחנו ידענו לקבל את ההחלטות הנכונות בגל הראשון, וכך אנחנו עושים גם בגל השני. אנחנו נעשה הכל לשמור על הכלכלה ועל הבריאות, על החיים. אני בטוח שנצליח בזה. אנחנו נכנסנו למשבר הקורונה עם כלכלה מאוד חזקה, בגלל עקרונות השוק החופשי שאנחנו הנהגנו, אחת הכלכלות החזקות בעולם,
ואני בטוח, ואני אופטימי, שאנחנו גם נצא מזה. אני חייב להגיד לכם, אני אופטימי ממה שאני רואה בהתקדמות לקראת החיסון, אבל גם אני אופטימי ביחס למה שראיתי כאן היום, ומה שאנחנו עושים יחד, כדי להתגבר על הבעיה, להשתלט עליה. ואני בטוח שאנחנו נצא מהמשבר הקורונה, ונצא ונבנה כלכלה וחברה חזקים עוד יותר. תודה רבה. כן, אז ראש הממשלה למעשה מדבר על כך שחברי כנסת מהאופוזיציה קוראים לאנרכיה, וכפי שאנחנו רואים, שר הביטחון בני גנץ, גם הוא יישא עכשיו דברים. בואו נצטרף. שלום לכם וערב טוב. אני שמח על הביקור היום, שממחיש בצורה בלתי אמצעית באיזה קצב אנחנו סוגרים פערים על רקע החלטות שאתה ראש הממשלה קיבלת, שר הבריאות הפרופסור גמזו, בסופו של דבר להכניס את מערכת הביטחון לתוך פעולה לקטיעת שרשרת ההדבקה. את כל מה שקשור לתמיכה באוכלוסייה, לתמיכה ברשויות, עשינו והרחבנו, וראינו פה היום ביחד מפקדת אלון שעובדת בשיתוף פעולה עם משרד הבריאות ועם הפרופסור גמזו, הפרופסור חזי לוי וכל המשרדים האחרים שווים בסוף בתוך חמל אחד ומנהלים את העניין הזה בצורה אפקטיבית ובקצב הולך וגדל, במהירות הולכת ומשתפרת, ואנחנו בסך הכל בסוף ההתחלה של העניין הזה. וכל יום שחולף הביצוע טוב על קודמו, וכל שבוע שיחלוף אנחנו נמשיך לשפר את העניין הזה. כשהיעד שלנו הוא בסופו של דבר לקטוע את שרשרת ההדבקה, להכניס את האנשים הנכונים לבידוד ולהשאיר אותם שם במשך הזמן המינימלי האפשרי על פי התקינה של משרד הבריאות, שהוא זה שבעצם קובע את העניין הזה. הדבר השני שבולט הוא באמת שיתוף הפעולה המאוד גדול והמאוד ראוי לציון בין הגופים עצמם, וצריך להמשיך את זה. זה לא שאלה של קרדיט, זה שאלה של תוצאה בראיית הציבור. זה מה שחשוב, לשם צריך לקחת את הסיפור הזה, ולשם אנחנו נוביל את זה בשיתוף פעולה בין כל הרשויות, בין כל המשרדים, והדבר הזה מאוד חשוב. יש עוד ממד לשיתוף פעולה שהוא חשוב, וזה בין מה שקשור למדיניות שלנו מלמעלה כלפי מטה, לבין מה קורה בתוך הרשות עצמה. ולכן העיכוב הזה, ראש הממשלה, גם אם הוא נגזר עלינו במרכאות, כי אנחנו מחויבים לקיים שיח עם הרשויות, אנחנו חושבים שהשיח הזה הוא חשוב. כי אין דין עיר א' לעיר ב', וכפר ג' ליישוב אחר. המדיניות היא אותה מדיניות. היישום בשטח צריך לפגוש את המציאות כפי שהיא. והשיח הזה, קשה ככל שיהיה, הוא חשוב. ביקרתי אתמול בבני ברק, ראיתי תוצאה מסוימת. ביקרתי הבוקר בכפר קסם, ראיתי תוצאה אחרת. וככה אפשר כמובן ללכת ולהרחיב ולהרחיב. אני חושב שהשיח הזה שנעשה במשרד הבריאות, נעשה פרופסור גמזו, כמובן אנחנו שותפים, הוא מאוד מאוד חשוב. אני מסכים איתך ראש הממשלה שנושא הכלכלה הוא נושא חשוב. הרי בסופו של דבר הדברים האלה מתכתבים. המשבר הקורונה יש לו השלכות בריאותיות קודם כל, אבל יש לו גם השלכות כלכליות, ולצערי גם השלכות חברתיות, כי בסופו של דבר שאנשים נפגעים, מאבדים את יקיריהם, נכנסים לדיכאון וכל מיני דברים אחרים, לא דבר פשוט הוא. ואני חושב שאנחנו צריכים להבטיח את הכלכלה בשני האופנים שלה. אני שמח שאנחנו פותרים את התזרים של שנת 20, ואנחנו צריכים לצאת מיד לדרך ולתכנן את תקציב 21, כי המחלה תהיה פה את כל התקופה הזאת. ואנחנו לא יכולים להסתכל רק בראייה קצרת טווח, אנחנו צריכים לטפל בבעיה הכלכלית של עכשיו, לדאוג לבעיה הכלכלית שקדימה, ואני מקווה שביחד ובשיתוף פעולה נעשה את זה. נקודה האחרונה שאני מסכים איתך לחלוטין, אנחנו קוראים לציבור להישמע להוראות. אנחנו מאפשרים הפגנות, אנחנו מאפשרים את מה שצריך לאפשר, ובכל זאת, חייבים להישמע להוראות. לא מרידה אישית ולא מרידה רשותית היא פתרון למה שקורה במדינת ישראל, אלא אך ורק שיח, שיתוף פעולה, וביחד אפשר וצריך לנצח את המגפה. תודה רבה. יולי אדלשטיין. כן, כרגע שר הבריאות יולי אדלשטיין ימסור גם הוא
את ההצהרה שלו. בואו נשמע. ראש הממשלה, ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון, ערב טוב. קודם כל אני רוצה בהמשך לדברים להודות על שיתוף הפעולה לאנשי פיקוד העורף, שיחד עם אנשי משרד הבריאות וכלל המערכות, גם אנשי צהל נוספים, עושים כאן עבודת קודש על מנת לתת פתרונות לקטיעת שרשרת ההדבקה, על מנת לסייע לנו בערים האדומות, בערים שמיועדות להגבלות אלו ואחרות. באמת, תודה רבה לכל העוסקים במלאכה, זאת התקווה שלנו. אני רוצה לפנות בקצרה, קודם כל לנבחרי ציבור, שרים, חברי כנסת, ראשי רשויות, חברי מועצות ערים, אבל גם לכל אזרח וכל אזרחית. אני שומע את השיח שמתנהל גם איתי נגד כל הגבלה וכל ניסיון שלנו להגביל פעילות זו או אחרת, תחום זה או אחר, אזור זה אחר. השיח הזה מתנהל בשם ערכים טובים, כמעט זכויות יסוד. אני מבין את זכות היסוד של כולנו להתפלל, את זכות היסוד של כולנו למחות, זכות היסוד שלנו להתחתן עם אלף אורחים. יש הרבה זכויות, ואני לא לועג לדברים האלה. אני מבין את זה. אבל אני גם רוצה לשאול, מה עם הזכויות של אזרח או אזרחית שיש להם במקרה מחלת סכרת או אולי איזושהי מחלת ריאות? מה עם הזכויות של אלה שבנו את המדינה הזאת והיום הם בגיל שמכניס אותם לקבוצות סיכון? מה עם הזכויות של רופאים ורופאות ואחים ואחיות וכוח עזר בבתי חולים שכבר כמה חודשים נופלים מן הרגליים? לכל אלה אין זכויות? אני מציע שכל אחד וכל אחת יסתכל במראה, ייקח 5 דקות מסדר היום ויגיד לעצמו או לעצמה איך הוא מתייחס למגפת הקורונה. אבל צריך לדעת שאין ניסים ואין אפס. אם הכל פתוח ואנחנו מתנהלים כרגיל ואין את המסכות האלה ואין את ההגבלות, אז גם יש לזה תוצאות. יותר נדבקים, כתוצאה מזה 2% מאושפזים בבתי חולים, כתוצאה מזה 0.8% גם נפטרים. כמו שאמרתי, אפשר ללכת בכיוון אחד, אפשר ללכת בכיוון אחר. אי אפשר להתבלבל. אי אפשר לבקש שהמספרים יהיו נמוכים. אי אפשר לבקש שלא תהיה תמותה ולא יהיו חולים קשים, ובאותו זמן הכל יהיה פתוח. התשובה לשאלות האלה לא נמצאת רק אצל הממשלה, או אצלי כשר הבריאות, או אנשי מערכת הבריאות. התשובה צריכה להיות משותפת של כל אחד ואחת מאיתנו. אני מציע, לאור או לחושך נתוני התחלואה שאנחנו עדים להם, באמת לקחת את 5 הדקות האלה ולחשוב מה אנחנו רוצים ואיך אנחנו רוצים להתנהג כמדינה וכעם. תודה רבה. דברים בהחלט מרגשים ונכונים שאומר שר הבריאות, שאף מגדיל ואומר, אני מבין את הזכות למחות, אבל מה עם הזכות לחיות? וכעת אנחנו נעבור למנהל מגן ישראל, פרופסור גמזו. יש שתי דרכים להתמודד עם הקורונה. דרך אחת, סגר, סגר בלה, ואנחנו רואים שבגל השני כמעט אף מדינה לא עושה את זה. אנחנו באמת משתדלים ומשתדלים לנהל את חיינו יחד עם הקורונה, אבל בניהול חכם. זאת הדרך השנייה, ניהול כל פרט, בניית תשתיות, וזה מה שקורה כאן בצהל. בניית תשתיות לקטיעה, בניית ניהול ותשתיות בתוך הרשויות המקומיות, ורמזור שמנהל את הכל מלמעלה. זאת הדרך שאנחנו לוקחים כבר מספר שבועות עם כמות וכובד נדבקים לא פשוט. בתי החולים, קופות החולים עוזרים לנו, ולוקחים את המעמסה הזו, ואני חייב לומר, באמת בגבורה רבה. אנחנו ממשיכים הלאה בכיוון הזה, ואנחנו לא מתבלבלים. אז זה נכון, לאחר הרמזור אמרנו, כן, אנחנו צריכים צעדים דיפרנציאליים, לפעמים על ערים אדומות. התחלנו עם מערכת החינוך,
ורצינו לעשות צעדים נוספים, ואכן אנחנו נכנסים לעשות צעדים נוספים של עוצר. זה לא נעים, זה לא נוח לאף אחד מאיתנו, זה באמת בטח לא נוח לתושבים. אנחנו לא עושים את זה באיזושהי תחושה של הקלה. זו תחושה קשה, קשה לי, קשה לממשלה, קשה לקבינט, קשה לכולנו, אבל אנחנו צריכים לנצח את הקורונה. הקורונה יודעת שלפעמים במצבים מסוימים צריכים להקטין התקהלויות. לא עשינו את זה כמעט במדינת ישראל, אנחנו גם רוצים להתרחק מזה. יכול להיות, אבל כפי שאני אמרתי לשרי הקבינט, עד סוף השבוע הזה, בעשירי לתשיעי, אני אצטרך להגיע עם תוכנית לקראת החגים, האם צריכים לעשות הגבלות בבתי החולים. לא פשוט, כן קשה, יש עלייה בחולים קשים, אני רוצה להתרחק מסגר, אבל אנחנו כמובן נצטרך להסתכל על כל דבר. אני רוצה גם להגיד משהו אחד לכלל תושבי מדינת ישראל, וכן באמת לאותם ערים שהן ערים אדומות. לי בטח אין שום דבר כנגד, כולנו ערבים לצל הזה, באמת כל התושבים בערים אדומות, בערים צהובות, כתומות, כולנו עם אחד, עם המורכבות שעוברת על החברה הערבית, עם המורכבות שעוברת על כלל מדינת ישראל. וכן, אני גם מתנצל בפני החברה החרדית אם היא הרגישה שאנחנו מסמנים או קובעים ערים אדומות. לא, זה לא שום דבר כנגד, אלא רק אמצעי לתת לכולנו את האפשרות להילחם בקורונה. אז זאת הדרך, כולנו ערבים זה לזה, כולנו צריכים ויכולים לעשות את הדברים הפשוטים. לשים מסכה, ריחוק, התקהלויות, להפסיק עם החתונות, להפסיק עם ההתקהלויות האסורות האלו. אנחנו יודעים שמביאים הדבקות. אנחנו עושים כאן משימה באמת ענקית. מה שצהל עושה כאן, מה שעושים בבתי החולים, האמינו לי, אפשר לנצח. הממשלה אחידה. אני מקבל גיבוי שאף אחד לא יחשוב אחרת, גם אם לא מחליטים משהו על פי המלצתי. אני אמשיך קדימה, מישהו חושב שאני מתפטר, לא מכיר אותי, אני לא. אני הולך קדימה ואני אמשיך לעזור לכל תושבי מדינת ישראל להילחם בקורונה, ואני מודה לכל הגיבוי שאני מקבל, ואני אמשיך ללכת עם זה קדימה. הכל בסופו של דבר תלוי בנו. תודה רבה לכולם. כן, פרופסור גמזו ממשיך בכיוון שלו, אותו כיוון שעד כה קשל, שאומר אפשר ללכת לסגר, אבל אפשר גם שלא, ובכיוון הזה שלא, אנחנו עדיין סופרים התגברות התחלואה, וכרגע ראש הממשלה נתניהו משיב לשאלות העיתונאים, בואו נקשיב. קיבלת ביום חמישי ואתמול, קיבלת ביום חמישי החלטה, ואתמול אתה מחליט להפוך אותה בגלל הלחץ של החרדים. מהרת להתנער מהבקשה לסגור את אומן אחרי מחאה של הברסלברים. האם אתה מערב, אדוני, שיקולים פוליטיים בהחלטות שלך? זו השאלה הראשונה. שאלה שנייה, רק לפני כמה ימים אמרת שאין צורך בסגר כללי לפני שנגיע ל-800 חולים במצב קשה, וכל עוד המערך לא מתפקד. אבל ביום חמישי שוב תדונו בסגר כללי. השאלה היא, מה יעזור סגר כללי אם לא נהיה מוכנים ליום שאחריו? האם הציבור יאמין לזה אחרי שלא נחלטתם ללחצים? השאלה הראשונה שלך לא הייתה שאלה, הייתה קביעה. וכבר ענית לעצמך. יש לחץ, עמדנו, לא עמדנו בלחץ, ככה טענתם. וזה לא נכון, זה פשוט לא נכון. ביום חמישי קיבלנו החלטה על צעד ביניים של פעולות אל מול ערים אדומות. היו אז כמה, 30 או פחות מ-30 ערים אדומות. התווספו 10 ערים אדומות. במהלך סוף השבוע התקיימו דיונים מקצועיים של שר הבריאות, פרופסור גמזו וגם חזי ואחרים. וההמלצה הייתה להביא לטיפול אחיד, אחיד, על 40, כיוון שהמספר גדל, ודיברו על 40. הלחצים שהגיעו אליי היו לא לעשות כלום, שום דבר. ולו הייתי רוצה, אז הייתי כמובן מקבל את זה. אני חשבתי שההמלצה שקיבלתי לטיפול אחיד, ברור, מובן, ל-40 ערים אדומות, זה צעד נכון, ועל כן קיבלנו אותו. אגב, קיבלנו אותו ברוב גורף של שרי הצוות השרים, להוציא שר אחד, במקרה מהציבור החרדי, אבל זו ההחלטה הנכונה, המאוזנת והשקולה, וקיבלנו אותה בלי שום קשר לדרך שבה מאפיינים את ההחלטות האלה, או את ההחלטה שלי, כפי שמתארים את זה. פשוט לא רציני. אני מקבל את ההחלטות האחריות יחד עם צוות השרים, ואני חושב שזה מובן מאליו. לגבי הדברים שאמרתי, אנחנו חוששים מאוד ממצב שיכול להיווצר, יכולה להיווצר עלייה גיאומטרית. עלייה גיאומטרית של חולים קשים זה דבר שקורה מהר מאוד. אם אתה ראית פעם איך מתנהג טור גיאומטרי, בהתחלה הוא עולה, הוא לא עולה, הוא נראה שטוח,
אחר כך הוא עולה לאט, ופתאום הוא עולה כמו קיר. ואנחנו לא רוצים להגיע לזה. כי אם אנחנו נגיע לזה, כבר יהיה מאוחר מדי לעצור את זה. זה כבר בורח ממך. ועל כן אנחנו מסתכלים קודם כל על הנתונים האלה, של תחלואה קשה ושל תמותה של צערי עולה. אם אין טועה, אנחנו הגענו עכשיו לכ-15 נפטרים ביום, משהו בסדר גודל כזה. כן. עולם ומלוא כל אחד. אבל אנחנו יודעים מה המשמעות של עלייה גיאומטרית. ויש כאן מרכיב שלישי, שוב, אתם יכולים לשאול את פרופסור גמזו יותר בעניין הזה. הדרך שבה אנחנו הורדנו עד היום את מספר החולים הקשים, זה על ידי טיפול יוצא מן הכלל של הצוותים הרפואיים שלנו. קודם כל, אני רוצה להביע הערכה עמוקה לעבודתם. עשינו את זה בגל הראשון, כולם הבינו את זה, אבל זה באותה מידה צריך להיות ברור, גם בגל השני, האנשים האלה עובדים פשוט סביב השעון. אני מעט לעת מבקר אותם בבתי החולים. ואתה רואה איזה מסירות ואיזה, באמת איזה מחויבות לציווי הזה, להציל חיי אדם ולהבריא אנשים. אבל זה מחייב אותם לעבוד סביב השעון. אתה ואני לא יכולים להיכנס במקומם, כי אנחנו, אין לנו את הכישורים לך. ולכן יש כאן קיבולת מוגבלת של צוותים רפואיים שנשחקים. ולכן גם זה מהווה מדד של אי ספיקה. אנחנו מסתכלים על כל הדברים האלה, דנים בזה כל הזמן, ומקבלים את ההחלטות בהתאם למה שנדרש. מה שנדרש לעשות כדי לשמור על החיים, לצמצם את התחלואה הקשה, וכמובן לשמור כמיטב יכולתנו על הכלכלה שלנו, זה מה שאנחנו עושים. זה לא קל, זה מורכב, זה בוודאי לא פופוליסטי, אבל זה אחראי. תודה. אור אלר, חדשות 13. אדוני ראש הממשלה, בהמשך ל... אדוני ראש הממשלה, בהמשך לביקורת שנשמעה בשאלתו של חברי, יש גם ביקורת עליך כאילו אתה איחרת בהפניית המשבר לעבר צהל, לעבר פתיחת מפקדת הקורונה משיקולים פוליטיים בשל זהותו של שר הביטחון שיושב איתנו כאן. ושאלה שנייה, האם הציבור הישראלי ישב בעוד 10 ימים בערב ראש השנה בסגר מוחלט, כפי שאנחנו זוכרים מליל הסדר? ושאלה שלישית ברשותך, ראינו את נתוני משרד הבריאות שלפיהם ההפגנות בבלפור, למרות מה שנטען, אינן גורמות להדבקה, ואין אפילו מקרה מוכר אחד של הדבקה בקורונה בהפגנות מוצ"ש. תרשה לי לחייך. לגבי... משרד הבריאות מזייף את הנתונים? תרשה לי לחייך. אתה יודע, סוגרים טלפונים, זה דרך פשוטה מאוד לפתור את הבעיה הזו. עושים את זה במקומות אחרים, כן? יש מקומות שאומרים להם, פשוט אומרים ציבורים שלהם, אני לא מדבר בהכרח על זה, אומרים להם, תסגרו טלפונים. פה היו הנחיות מפורשות, תסגור טלפונים. אז תוכל להתייחס לזה, תעשה כתבת תחקיר, מהסוג שאתם יודעים לעשות, ודאי תגיע לאמת. אבל לגבי השאלה הראשונה שלך, זה לא נכון. לגבי השאלה השנייה, האם נהיה בסגר? בראש השנה. אני לא יודע, בשביל זה אנחנו מקיימים ישיבה. אתה רואה שהצעדים שאנחנו עושים עכשיו נועדו למנוע את הדבר הזה, או לפחות לעכב אותו כמיטב יכולתנו. למה לעכב אותו? וזה לא סוד, אני אומר את זה כאן, אני צריך להגיד את זה בגילוי לב. תראו, אנחנו יודעים שהנגיף הוא הנגיף הוא הנגיף. אוקיי? אז קודם כל, אם אזרחי ישראל לא חובשים מסכות, ולפחות 25% מהם, וייתכן שהמספר הוא יותר גדול, אינם חובשים מסכות, גם במקומות הסגורים, במקומות של צפיפות, במקומות של התקהלויות, אז הנגיף עובר. שנית, אם הם לא שומרים על מרחק והם מתקהלים, כן, ומתגודדים, אם זה במקומות תפילה או במקומות הפגנה או בכל מקום אחר, הנגיף פורץ, הוא מגיע. וכשהוא מגיע הוא מדביק, וכשהוא מדבק אתה מדביק אחרים, וככה זה גדל. זו הסיבה שיש את הגידול. אנחנו עושים כמיטב יכולתנו להימנע מהסגר, אבל אין לנו ביטחון מוחלט בעניין הזה. ואנחנו נעשה מה שאפשר כדי למנוע את זה. אם נוכל בלי הסגר הכללי, ודאי שנעשה את זה. ואם נצטרך, אז באות שתי, הייתי אומר, שלוש החלטות מרכזיות. ואנחנו מפיקים את הלקחים. אף אחד הרי לא מכיר באמת מה קורה בקורונה. אם אתה חושב שבאיזשהו מדינה, שאני מדבר בספרד או בצרפת או בבריטניה, מישהו מכיר את הנגיף יותר טוב מאיתנו, הוא לא מכיר טוב יותר מאיתנו, והתוצאות שלנו בתחלואה קשה, בתמותה ובכלכלה, יותר טובות משל כל המדינות הללו ומדינות רבות אחרות. אף אחד לא יודע בדיוק איך לפתוח ולצאת, אבל אנחנו הגענו לכמה מסקנות. הדבר הראשון הוא שאנחנו רוצים שובר גלים.
כלומר, אם אנחנו נכנסים לסגר, אנחנו רוצים שיהיה לנו קיר, שאם הגלים מתחילים לעלות שוב, אנחנו נוכל לבלום את זה, וזה בעצם מה שאנחנו בודקים כאן, בביקורים האיטיים, מעת לעת, שאנחנו עושים כאן, אנחנו בעצם מסתכלים על הדבר הזה ומנסים לשפר אותו. היום אני יכול להגיד לכם שבביקור הזה אני מאוד התרשמתי מכך שבשבוע הבא לשובר הגלים הזה הולכים להביא איגוד של נגיד ככה, תיאום של כל מערכות המידע. זה מה שהם הולכים לעשות בשבוע הבא, וזה דבר מאוד מאוד חשוב כדי לדעת מאין כל ההדבקות מגיעות, לאתר אותם ולדעת אותם במאגר מידע אחד. יש שלב שני שביקשתי להכיש אותו, וזה איך להשתמש במידע הזה. כלומר, מה אתה אומר לאדם זה ולאדם זה ולאדם זה, ומי אומר את זה ומתי? זו שאלה של ניהול המידע, וכאן הבקשה שלי הייתה להקדים את זה כך שאפשר יהיה אפילו אולי בסוף ספטמבר או בתחילת אוקטובר כבר להיות עם מערך שהוא גם עם מידע אחיד וגם עם ניהול אחיד. זה דבר חשוב. בינתיים זה מתקדם. הקיר הזה הולך ונבנה, שובר גלים. זה דבר אחד. הדבר השני זה תוכנית הרמזור, פותחה וגם אושרה על ידי פרופסור גמזו ואושרה על ידי קבינט הקורונה. הדבר השלישי הוא מה נעשות בחגים. כיצד נאפשר תפילות בחגים באופן כזה שזה יתאפשר אבל לא ידביק. ואני אוסיף גם דבר רביעי, מסלול היציאה שלנו. מה יהיה מסלול היציאה שלנו אם ניכנס לסגר? מה יהיה מסלול היציאה על סמך הלקחים שהפקנו אותם? אלה הדברים שאנחנו עושים. אלה הדברים האמיתיים שאנחנו עושים. ולא ה... לא חשוב. אני לא עוסק בציוצים ואני לא עוסק ב... איך אומרים? קריאות מהיציאה. זה מה שאנחנו עושים בתוך ה... בתוך מעגל מקבלי ההחלטות ומבצע ההחלטות, ואני רוצה להביע הערכה גם כאן לפיקוד העורף על העבודה החשובה, וכמובן למשרד הבריאות ולפרופסור גמזו ושר הבריאות, שר הביטחון. העבודה שלנו ושל השרים הנוספים היא חשובה מאוד לאזרחי ישראל. עד לרגע זה לא שילמנו מחיר כבד. אנחנו צריכים לדאוג שלא נשלם גם בהמשך. כן. נוב ראובני, כאן 11. ביום חמישי אמורים לדון בהגבלות רחבות יותר על כלל אזרחי מדינת ישראל, על פי הם שיקולים, התקבלו שם ההחלטות, נראה לאחרונה שיותר ויותר גם שיקולים פוליטיים תופסים נפח ולחצים כאלה משפיעים על ההחלטות, ומתי אזרחי ישראל ידעו מה אמור להיות איתם בתקופת החגים? שמע, זה לא יעזור, כמה שלא נגיד את זה, תגידו שיקולים פוליטיים, אני אומר לכם, שיקולים ענייניים. אני כבר אמרתי שאם אני אביא חיסון לקורונה, אז יגידו, למה רק עכשיו? ואם אני מביא שלום עם האמירויות, והבאנו, למה רק עם האמירויות וכו'. ההחלטות שאנחנו מקבלים הן החלטות נכונות, הן לדעתי החלטות שקולות ונבונות, ואנחנו נקבל אותן בהתאם לפרמטרים שאמרתי לכם. א', קיטוע או קיר שובר הגלים, ב', סליחה, ב', היכולת לצאת מהקורונה, בתוכנית הרמזור, היכולת לצאת מהקורונה בצורה סבירה, וגם הטיפול בחגי ישראל, כיצד נטפל בזה אם ניכנס לתוך הסגר. אלה השיקולים העיקריים ממה שאני יודע כעת. דרך אגב, אני מוכרח להגיד לכם, אני כל הזמן שואל את המומחים, פרופסור גמזו יספר לכם שאין יום שאנחנו לא מדברים, מדברים באריכות, וכך גם עם שר הבריאות, ואני גם מדבר עם מומחים ברחבי העולם, אני שואל אותם, מנסה להבין איך אנחנו מתמודדים עם האויב הבלתי נראה הזה, ואני... דעתי כרגע בפרמטרים העיקריים שאנשים בודדים, כמה אנשים מתו מהנגיף, כמה אנשים נכנסו למחלה קשה, וכנראה יצאו עם זה עם אפקטים מאוד קשים, וכמה הכלכלה שלנו נפגע, ונפגע, אין ספק בזה, אבל יחסית לאחר, לכלכלות אחרות פחות, אנחנו בשלב הזה ישראל, לא הייתי אומר, היא רחוקה מלהיות בתחתית הרשימה, אבל היא במעלה הרשימה בקצב, בהיקף התחלואה, הכללית, לא הקשה. ואנחנו יודעים שאנחנו לא רוצים להישאר שם לאורך זמן, ובזה אנחנו הולכים לטפל כרגע. אנחנו מסיימים. ראש הממשלה, תודה רבה. תקשורת. תודה לכם. תודה רבה. כן, אז ראש הממשלה מסכם את הדברים בכך שצריך לגלות יותר אחריות. מתייחסים לזה גם שר הביטחון, גם שר הבריאות, שאומר דברים מרגשים,
שבהחלט יש זכות למחות ולהפגין, בהחלט יש זכות גם להתחתן 1,000 אנשים, 1,000 אורחים מי שרוצה, אך יש גם זכות לחיות למי שיש מחלות רקע, וגם לדור שיסד את המדינה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות מיד לאחרינו. ריקלין ושוט מכיכר הבימה בתל אביב, יישארו עמנו. תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו כאן במשדר מיוחד לאחר הצהרת ראש הממשלה, שר הביטחון, שר הבריאות וכמובן פרויקטור הקורונה, רוני גמזו, בבסיס פיקוד העורף ברמלה. מוקדם יותר מעל בימת הכנסת התייחס חבר הכנסת נפתלי בנט לדברים ולהתמודדות במשבר הקורונה. בואו נצפה. מילה אחרונה לליברמן. זה נכון, אנחנו בסירה ששטה לשום מקום. אבל הקריאה הזאת לאנרכיה זה דומה לאחד בסירה שקודח חור בסירה כדי להניש את מפקד הסירה, אבל הוא יטביע את כולנו. לא לאנרכיה, כן למנהיגות למדינת ישראל. תודה רבה. כן, בהחלט דברים נוגבים. אירוע חמור מאוד שהתרחש בתחילת מסיבת העיתונאים, כאשר צוות הצילום של תאגיד השידור, כאן 11, עבר ממסיבת העיתונאים אל האולפן. למעשה, אחד אנשי הצוות שם התייחס בצורה חמורה ביותר אל בואו של ראש הממשלה. בואו נצפה בדברים. עכשיו אנחנו עוברים אליך, נוב ראובני. שלום, נוב. 1, 2, 3, 4, גרמניה, היטלר בא. אוקיי, לא זה מה שחשבתי שנשמע, אבל את נוב אנחנו עכשיו שומעים. נוב, שלום. במקום שבו אמורה... חמור בהחלט, למי שלא הצליח להאזין היטב, הוא אמר 1, 2, 3, 4 מגרמניה, היטלר בא, חס ושלום, חס וחלילה. מיד לאחרינו מבזק החדשות, ולאחר מכן ריקלין ושוט, הישר מכיכר הבימה בתל אביב, יישארו עמנו.